כיף מאוד להיות בגינה כזאת שהכל פורח, הכל יפה, מתוחזקת כמו שצריך. רצינו גינה שתשתלב עם הנוף המקומי, פחות מסוטטת, יותר טבעית, משתלבת. היה לנו איזושהי תוכנית התחלתית, ישבנו עם אליה, בעצם בנינו תוכנית, אליה השלים לנו את התוכנית שרצינו, נתן לנו את הנקודות שהיו חסרות לנו, ובעצם קיבלנו את התוצר המוגמר בצורה הכי טובה שאפשר לקבל. מאוד מאוד מרוצים, ממליצים.